ברוכים הבאים לערב מחווה על השירה העברית. וכבר עכשיו בשלב הזה אני רוצה להודות לכולכם על זה שאתם נרתמתם לערב החשוב הזה, כי אני חייבת להגיד שבעיניי לפחות, דווקא עכשיו, בתוך כל הקושי והמתח וחוסר הוודאות שכולנו נמצאים בהם, זה זמן ממש טוב לעצור רגע כדי להיזכר במשמעות ובחשיבות של התרבות ומה שהיא מכניסה לחיינו. וכחלק מהמחווה, אני רוצה רגע, ברשותכם, לפתוח בשיר שאני בחרתי. של טל בלופרב. קוראים לו "הכי חשוב". את מזדחלת בעוד פקק. ברדיו חברים שרים, אהיה אה שם בשבילך. תוהה מי יהיה כאן בשבילך. המסקרה שמרחת בין השלום ללגרדיה, אלוהים יודע בשביל מה ובשביל מי, מתחילה לחרוץ תלמים שחורים בלחיים. את רוצה לעזוב הכל. לנסוע נגד כיוון התנועה כמו קשישה סנילית. אבל שנים שאת זוכרת מה אבא אמר. כשרק עבר טסט. הכי חשוב להישאר בנתיב, תזכרי תמיד שאחרים סומכים עלייך. אז את נשארת ומתפוררת, מתפוררת ונשארת. ביאליק וצ'רניחובסקי היו בין מייסדיה של אגודת הסופרות והסופרים העבריים לפני 103 שנים. ומאז היא פעילה ברצף כל השנים. יושב ראש האגודה הנוכחי, הסופר והמשורר צביקה ניר, ממשיך את דרכם של אחד העם, יעקב פיכמן, שולמית לפיד, נתניו נתן יונתן ועוד סופרים ומשוררים שנרתמו בהתנדבות מלאה לשמר ולהעצים את הספרות העברית. אני מזמינה את צביקה ניר, יושב ראש אגודת הסופרות והסופרים העבריים בישראל, לשאת דברים. תודה רבה, ענת. זה אירוע שני שאנחנו עושים <coughs> יחד עם אנשי תקשורת, כך אנחנו קוראים לזה באופן כללי. הרעיון היה של היחצנית של האגודה, שרון מרוז, ואני רוצה כבר להודות לה על היוזמה ועל כל הקשר עם אנשי התקשורת. וזה חלק מתפיסת העולם שאנחנו מובילים בשנים האחרונות, שהאגודה איננה רק יושבת בתוך הבועה שלה, ומשוררים קוראים למשוררים, וסופרים קוראים לסופרים, והולכים הביתה. אלא שאנחנו רוצים לשתף עד כמה שאפשר ציבורים גדולים בארץ. יותר מזה, מי שעוקב אחריי יודע שאני, מתחילת כהונתי, חשבתי שאגודת הסופרים איננה יכולה להישאר מנגד כאשר קורים דברים במדינה שהם הרי גורל למדינה, ואנחנו בהחלט לוקחים חלק כמעט בכל נושא. ציבורי שיש לו השפעה על המדינה, כולל... שלום ציפי. את יכולה לשבת, זה המקום שלי והנייד שלי, וזה בסדר. לא, זה בסדר, לא נתעסק בקטנות. Um, כולל uh, לא נרתעתי ועדיין לא נרתע מאיזושהי um, התנגשות שעשויה או עלולה והייתה עם רשויות שונות במדינה, כולל משרד תרבות ומשרדים אחרים, um, ולהביע עמדה שבמהותה, לפי תפיסתי, היא זו עמדה הומניסטית. ועמדה הומניסטית, אם לא אנחנו, הסופרים המישורים, נביע ונרים את הקול, אז מי בעצם ירים את הקול במדינת ישראל? לאור ההידרדרות הגדולה בשנים האחרונות, כמעט בכל תחום, ובעיקר בתחום, ה, לפי התפקיד שלי, תחום התרבות, כולל ספרות וכולל שירה וכולל תיאטרון גם, אנחנו עושים מאמצים אדירים לפחות לשמר את מה שיש. עדיין לא תופסים פה שאם לא תהיה ספרות ולא תהיה שירה עברית, לא תהיה ציונות ולדעתי גם לא תהיה מדינה. ואם יש משהו שפוגעים בו באופן בלתי פוסק, בעיקר במערכות החינוך, ואני מופיע המון, גם יום ראשון וגם יום שני, כולל ימי הזיכרון וימי השואה, הם לא תופסים שצריך לתגבר את הנושא של ספרות, צריך לתגבר את הנושא של שירה עברית ולא לקצץ. ולחסל אותו כמעט לחלוטין. Uh, אני כעורך דין, יש לי הרבה שיג ושיג עם עורכי דין, אני, אני, אני לפעמים בהלם שיש כאלה שחושבים שביאליק זה רק רחוב. ואני מדבר על עורכי דין שכבר גמרו, בטח באיזושהי מכללה, ולמדו, ואז עברו וכולי וכולי. דברים מזוויעים. ולכן אגודת הסופרים, אגודת הסופרות והסופרים, עושה מאמצים אדירים כדי, קודם כל כדי לא לשכוח ולשמר ולעודד. צעירים, יש לנו גם קבוצת צעירים, צעירי בית הסופר, בעיקר בתחום השירה, שאנחנו מאוד מעודדים אותם אה, לפעול. יש לנו את ארכיון גנזים, ששם אנחנו שומרים ועוצרים, עוצרים באלף. אה, מסמכים, כתבי יד, עזבונות שקרוב ל-800 סופרים ומשוררים. ויש לנו את חוברת מאוזניים, שהיא החוברת הספרותית הוותיקה ביותר. בת 90 ומשהו שנה. וזה לא פשוט היום במדינת ישראל להחזיק את כל המערכת הזו. אין תרומות. נכון, משרד התרבות נותן מה שנותן לפי קריטריונים. קריטריונים נבחנים על ידי משרד התרבות. יש איזושהי ועדה שיכולה לבוא ולומר, על זה אנחנו לא ניתן לכם כסף. יושב פה מאיר עוזיאל, שהוא מתפקידו גם לדאוג לנו שיהיה לנו כספים, אז הוא יודע, הוא מגיש בקשה למפעל הפיס לחוברת מסוימת של... מאזניים, אז אומרים לו, השנה אתם לא. ואתה לא יכול לתכנן תקציב, אתה לא יכול לתכנן פעילות, וחלק, וכל הוועד שלנו פעיל בהתנדבות, ואתם, הערב הזה, זה חלק מהפעילות שלנו, שאתם, אנשי התקשורת, תחשבו פעמים רבות שכשאנחנו מבקשים משהו, תשדרו, זה לא בשבילנו, ולא בשביל ההדרה העצמית של מי שמבקש. אלא זה בשביל הספרות והשירה העברית, שבלעדיה לדעתי לא יהיה עתיד למדינה. ואני שמח על ההיענות היפה של אנשי התקשורת למיניה. הרעיון היה שאנחנו גם לא נכתיב להם איזה שירים הם קוראים, וכל אחד בוחר, לפי טעמו הוא, תוך הסיכון שיש בדבר, אבל אני חושב שזה מה שיפה. אני רק לשחקנית מאיה מעוז, אני לא אגיד הכתבתי, אני הצעתי לה שתקרא שירים... <אח> מישהו חושב שאני מסוגל להכריח, תסתכלו עליי. <אח> אבל הצעתי לה שהיא תקרא שירים של המשוררת שין שפרה, שהיא נשכחה. משוררת מצוינת. הייתה גם אישה מאוד פרופסור. כתבה ספרים רבים, היא, היא נשכחה, הושכחה ונשכחה למרות שהשירה שלה נהדרת, גם בגלל איזשהו סיפור אישי שלה, כן, מסוג של מי שהוותיקים מכירים בוודאי את הסיפור של קטרין הפבלון וספנסר טרייסי, יש לה גם סיפור כזה אישי, לכן היא גם שין שפרה. אז היא תקרא שין שפרה, ואני, לסיום דבריי הארוכים, אקרא... שיר של משורר שגם כן, משום מה, אני אהבתי אותו, אבל בשנים האחרונות הוא נעלם. פנחס שדה. אם מישהו היה בזמן האחרון באירוע שקראו פה פנחס שדה, שירים יד, אני חושב שיפה. הנה, אחד מתוך אה, עשרות. לא, לא נרחיב, אני יודע בדיוק את המצב, וגם גם, גם, גם מנסים לחסל אותו אישית מכל מיני, בגלל התנהגויות שלו, אבל זה לא משנה, הוא משורר שכשאנחנו היינו צעירים, לפחות אני, כשהייתי צעיר, משורר שריתק אותנו, וברשותכם, אני אקרא אחד משיריו. אל תתייחסו לכותרת, אשכבה. איש שוכב בחושך על מיטתו. עיניו רואות את הנערה, ברכיו נוגעות בברכיה. הוא שולח ידו לחבקנה, ומפסק שפתותיו לנשקנה. הוא נוגע בה, היא לבנה, היא חמה וענוגה. היא יפה עדי כאב, אבל היא איננה. מי ישלם בעד מצוקתו? הוא שוכב בחושך כמו בקבר על מיטתו. בעולם פורחים פרחים, נחלים זורמים, נערות, נערות נאהבות. הוא שוכב בין הסדין והשמיכה, ועיניו עצובות. החושך ממלא את חדרו כמו מים את הים. ברכיה נוגות בברכיו. הוא מושיט יד ללטפנה. שערה נופל על לחיו. על חזהו, היא ענוגה ואהובה, אבל היא איננה. בעולם פורחים פרחים, נחלים זורמים, נערות נאהבות, עבים נוהרים כמלאכים קלים, כוכבים עולים בלהבות, אבל מי ישלם בעד מצוקתו? ומי יסלח לאלוהים שברא אותו ושכח אותו? שוכב כמו בקבר על מיטתו. שוכב בקבר על קרקע הים, והחושך אופף אותו, ובחושך קווים גווייתו וגם נשמתו. עתה הוא נח בשלום על משכבו, עיניו עצומות, והוא נרדם. תודה רבה, והמשך ערב מהנה. <אז> כן, אני, אני רוצה להגיד תודה כמובן למנכ"לית של האגודה, נירה. שנירה תובל שעמלה כדי שהערב הזה יתממש או ארגונית וכל הבנות אחרות וכמובן לענת הראל שתנחה את הערב אני מקווה שלא תפשל ולזמרת וכולי. ערב טוב לכולם. אני יכולה לפשל, התנאי היחיד שביקשו מישהו יותר גבוה ממך ולפי זה בחרו אותי. אנחנו מתחילים עם טלי קצף, זמרת האופרה הישראלית. ואלכס uh, גוזנברג, היי, שישירו לנו את, רגע, אנחנו פה שינינו קצת, הם יבצעו את שיר משמר של נתן אלתרמן, לחן סשה ארגוב, ואני שמעתי את טלי uh, עושה חימום של הקול שלה מקודם בצד, ש שווה לחכות. <laughs> שמרי נפשך, כוחך שמרי, שמרי נפשך. שמרי חייך, בינתך, שמרי חייך. מקיר מפל, מגג נדלק, מצל חשך מאבן קלע, מסכין, מציפורניים נעים. שמרי נפשך, מן השורף, מן החותך. הסמוך כמו עפר, כמו שמיים מן הדומם, מן המחכה והמושך, והממית כמי כמבאר ואש קיריים, נפשך שמרי ובינתך שיעה ראשך, מורך שמרי. לכאורה, זה לכאורה רק ערב קיץ טוב, ידוע וישן, שבא לחסד ולרחמים, לא למורא ולא לרחש חשדות ודבר אשם, שבא עם ריח תבשילים ועם נורא אשר תאים עד אם ננוח ונשאר עד אם ננוח ונשם. לקרב קיץ חם וטוב ולכאורה, לקרב קיץ חם שבא לו למורה. הנה הרוח יד שולחת ובלי רחש, פתאום חלון לאט נפתח בחשיכה, היא מדוע خکت که با باخد مری م دوات کافت که مسییم خواد مری ما دو حلم گزار ادین بهش و مای موی تیم با میکلزد مری مدو ها با مفر پریم خاییر که با تیم پرم بالب دخ کافیا مرری

Rak erev kai tzham shevavoli korah. Rak erev kai tzham shebalolim orah. Shimri nafshech haayifah. Shimri nafshech. Shimri chayayich binatech. Shimri chayayich. Se'arach shech orech shimri. Shimri aviyech. Shimri li berhaton. תודה רבה. אני רוצה להזמין לבמה את יואב גינאי, שדרן רדיו וטלוויזיה, חוקר תרבות, נמצא פה איתנו? היי. שיקרא את השיר "ערס ישראל". ערב טוב. השיר נקרא "ערס ישראל", שיר שלי שכתבתי במסגרת התורים שאני מפרסם בכל שבוע. זה שיר שפורסם לפני חודש וחצי. לפעמים מתחשק לי לשיר לך שיר ארס, זמר זך וישן על דוגית מפרשים, שיר טהור מרפא שינקז את הארס, וירדים את נפשך וגופך הרצוצים. שישכיב וייתן לך לישון, לו ללילה, יאלחש כאבים וישיב אהובים, שיר ארסך המרגיע ישית אותך הלאה, ויישא לחלום שייתן לך אוויר. לחלום הוותיק הנשכח שהוגשם והמציא את הנס הבלתי יאמן שהפליג בסערה אל הים מאישם והגן בנמל התרשים השומם. נומי נומי לך ארץ יפה עייפה מלאכי הדוגית נרדמו זה מכבר והשאירו אותך לבדך הסופה מול גלים גועשים וסופות המדבר. ועכשיו זה טורך לעצום משונים כדי לפקוח אותם מול פלא הדור, כלבלוב כלנית אדומה ששנים שוב פורחת שפויה כשפניה לאור. תודה. אני רוצה להזמין את יורם רותם, עורך מוזיקה ראשי בגלי צה"ל, שיקרא מתוך מחזור השירים "המלאכה וחלום" מאת יאיר הורביץ. אנחנו מאותו הגובה, זה בסדר. שלום לכם. לפני שאני אקרא את השיר של יאיר הורוביץ, אני רוצה להודות באמת לאגודת הסופרים על המפעל היפה הזה של... קישור בין אנשי תקשורת ושירה לשרון מרוז שהזמינה אותי גם לפעם הקודמת, וכשלא יכולתי היא לא ויתרה וצלצלה גם הפעם. ואני באמת uh, מרגיש קרוב uh, לעולם השירה, ושוב כמו הרבה דברים אצלי בחיים, uh, הכל התחיל בגלי צהל. 1972, אני בן 11, דגניה א', הקבוצה שבה נולדתי וגדלתי. אני שומע את גלי צה"ל באדיקות, זה היה חיבור שלי לעולם החיצון. וכשערכו את ערב שירי משוררים הראשון, ביוזמתו של מפקד גלי צה"ל דאז, יצחק ליבני, זאת הייתה המהפכה של ממש, מבחינת העניין הזה שפתאום התחילו להלחין שירי משוררים, ומי שנתן את הדחיפה זה היה... הצ... ערב שירי המשוררים הזה, שאני שמעתי בשידור ישיר, בערב, בהתרגשות, בטרנזיסטור, שם, במיטה, בחדר שלי, וזה באמת פתח לי עולם חדש, כי עד אז אני בעיקר הכרתי את מצעדי הפזמונים והשירים העבריים שמאוד אהבתי. אבל פה נפתח לי עולם חדש של ממש. בהתחלה לא כל כך ידעתי מה ההבדל בין שירה ובין פזמון, אבל ציפור שנייה, למשל, השיר שאני מבין שיושר כאן הערב, התחיל שם, בעצם הולחן ובוצע לראשונה באותו ערב. וגם אני התחלתי לגלות עניין בשירי משוררים, ולא רק בפזמונים שמאוד אהבתי אז. וכשהייתי בן 13, בר מצווה, דגניה א', אז קיבלתי את ספר השירה הראשון שניתן לי במתנה. אז נתנו ספרי שירה לבר מצווה, בעיקר בקיבוצים, אני חושב. שירה חדשה וצעירה, קובץ לחטיבת הביניים בהתאם לתוכנית הלימודים החדשה. והקדשה, אני בעיקר שומר את ספרי השירה, בין היתר גם בגלל ההקדשות, שכתבו לי ליורם החביב, לבר מצווה, מזל טוב, בברכות, משפחת ורדי, אב. תשל"ד הכותבת הדסה ורדי, הסבתא של מואב ורדי, שאני מניח יגיע לכאן היום, ראיתי את שמו, אז אני אומר, הסבתא שלו היא זאת שנתנה לי את הספר הראשון במתנה, ועם ההקדשה הזאת שאני שומר, והספר הזה יקר לי מאוד עד היום, למרות הזאת חוברת עם שירים שאז קראתי לראשונה, של חיים גורי, זלדה, אורי צבי גרינברג, ודליה רביקוביץ', כמובן, עם השיר אהבה, שני דגים צללו וכולי, שהכרתי עוד מערב שירי המשוררים ההוא של גלי צה"ל. וכשפנתה אליי שרון וביקשה שאני אבחר שיר אחד, אז יש שיר אחד שממש תמיד אני ככה זוכר אותו כשיר שהיה מאוד אהוב עליי, כיוון שהוא הופיע בספרו של יאיר הורוביץ, יחסים ודאגה, יצא ב-1986. מאז אגב הבר מצווה, כל מי שרצה להפתיע אותי במתנה ידע שהוא יכול להביא לי או תקליט או ספר שירה, כי... כסף לא היה בקיבוץ, ותמיד uh, זה חימם לי את ליבי. וכשהתחלתי לצאת עם אריאלה, שהיום היא אשתי, אז היא הייתה עדיין uh, שותפתי לדירה בתל אביב, היא קנתה לי את הספר הזה, שרק יצא, 1986, וכמובן ההקדשה, יורם יקר, מתנה לכבוד האביב המשותף שלנו, בתאריך חגיגי זה, 28 באפריל 1986, אריאלה, אז היחסים עדיין בסדר, גם הדאגה לא נעלמה. והבן המשותף שלנו, הבכור, יושב איתי כאן היום. ובחרתי בשיר הזה כי הוא חיבר עבורי בן דגניה, שבה גדלתי, ואני מכיר לה הרבה תודה על כל מה שקיבלתי שם, ובן תל אביב, שבעצם כל חיי רציתי להיות בתל אביב, ולהיות במרכז, ולעסוק בתקשורת, וכל מה שאני עושה עד היום. ויאיר הורוביץ כתב על הילדות שלו, שבעצם גם התחברה עם הילדות שלי. זאת אומרת, אז בן תל אביב ובן דגניה, והוא כתב כך במחזור שירים שנקרא ממלכה וחלום. בימי הקיץ, ימי החופש הגדול, הכרזנו על שלטון עצמי. גבולות הממלכה היו גבולות גן העדן. ממזרח בן יהודה ושער הכניסה רחוב לסל. מדרום שדרות קק"ל. מצפון ארלוזורוב וכניסת החול, אדוארד ברנשטיין. ממערב לעולם הים. והימים ימי ראשית המדינה. ובימים ההם יש מלך ויש מלוכה. והייתה הממלכה מעלות השחר ועד חשיכה. חצרות הבתים הקטנים הנחבאים בין משוכות הגדר, השפיעו את עסיס הפרי המתוק, הערב לחך. ממיטב הגויאבה וממבחר הרימון, שפע אשכולית והפומלה, ולא נפקד גם מקום עץ התות, חביב התולעת. מלכוכנו היה פרי השדה, ושללנו תנובת העץ. ובימים ההם, ימי גן העדן, כבר הייתי יתום. תודה רבה לכם. אני רוצה להזמין את עורך דין ענבל פלח יעקב, מגישת בלתיים פתוחות, שתקרא את האיש ההוא מת, נתן יונתן. טוב, האיש ההוא נכתב על ידי נתן יונתן, הולחן על ידי המוזיקאי והזמר שלמה ארצי. למרגלות ההר נולד ליד הנחל, בחורף שער בין ערבות בוכיות. בקיץ בין אורות ביצעי המים, לחמו שלח על פני הנחל הדגה. מקנה הסוף כרת לו עפיפון, וכשהיה לאיש מגבעולי הערבות הבוכיות, נטע סוכה. מאבן המבצר האפורה בנה לו בית. על מי הנחל תחנה הקים, זרה שדות, שלח אונו על פני הים באוניות זוכר. אך יש אשר יניח כלי מלאכתו, ויהיה פתאום לאיש אחר. אם פזור נפש על ההר, או ב ובנופלו בבוקר לא אבות, אחד על אדמתו, יקנו לו אחיזת עולם ליד אמות המים השקטות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות, וכמו מבצר התיק, היה בסוף הדרך. אז האיש ההוא הפרטי שלי, זה אבא שלי. לפני 23 שנים, בעודי בת 24, אבא שלי נפטר באופן פתאומי. ולמה אבא שלי? אני אצטט מעט מהשיר, מאבן המבצר האפורה בנה לו בית, על מי הנחל תחנה הקים, זרה שדות. אבא שלי יאיר, זיכרונו לברכה, שבמאמר מוסגר אני אגיד שהבן שלי כמובן קרוי על שמו היום, לא הכיר את אביו שנפטר כשהוא היה בן שלוש. הוא היה צעיר מבין שמונה אחים, ולמרות כל הקושי אה, ב... והעוני שהיה בבית, סבתא שלי זיכרונה לברכה גידלה את כל שמונת האחים לבד. Uh, הוא הצליח uh, לצאת מתוך המצוקה, ללמוד, אבא שלי היה רואה חשבון, ודרך אגב, גם כל אחיו למדו, להתחתן עם אמי היקרה שנמצאת פה היום, uh, ללדת ילדים, להקים בית בישראל, ולתרום למדינת ישראל בצורות שונות. אבא שלי היה בן 47 uh, במותו, שזה הגיל שלי היום, והיום בעצם לכולנו יש את האיש ההוא. אם זה החייל שנפל בקרב, אם זה חטוף או נרצח. והשיר הזה בעצם הרגיש לי שמחבר אותנו לתקופה הקשה שאנחנו כולנו כעם ישראל עוברים היום. גם אם לא באופן ישיר, למרות שלטעמי כל משפחה בישראל זה נגע בה בצורה זו או אחרת, אבל עדיין כולנו איכשהו חשים חלק מהשכול, מהאובדן, וכמעט כל ערב בוכים על כל חלל שנ... שנפל. Uh, חשוב לי גם קצת לקשר את זה לכותב ולמלחין ולתת להם את הכבוד שמגיע להם בשיר המדהים הזה שכולנו מכירים. רק לא תמיד התעמקנו בכל מילה או בכל שורה. אז ברעיונות שונים שקראתי שנתן יונתן ערכו uh, uh, איתו, הוא הסביר שהשיר הזה נכתב כמעין הספד עצמי, אפילו עוד טרם הנפילה של הבן שלו במלחמת יום הכיפורים. הוא מדבר שם על uh, ערבה בוכייה והוא מקשר את זה בעצם לצער שנקשר על מות אדם לבין יכולת ההישרדות שהייתה בו באופן אישי. Uh, הוא אמר שם שהוא תמיד הרגיש שמשהו רע הולך לקרות לו ומתוך זה גם uh, הוא כתב את השיר מעין חיזוי העתיד. Uh, שלמה ארצי ששר את השיר הזה בעצרת לזכרו של uh, יצחק רבין uh, ראש הממשלה הפך את זה למעין, למעין המנון לזכרו ונתן יונתן הסכים, בזמנו ששאלו אותו על זה, הסכים להקדיש את השיר באמת לטובת אה, אה, האבל או הזיכרון של יצחק רבין, שהיה ידיד קרוב שלו וגם בן גילו, אה, כזכור לי. אה, בראייה שלי נתן יונתן אה, הצליח לעשות מה שלא הרבה משור, משוררים הצליחו, אבל לאה גולדברג היא אחת שאני באופן אישי גם מאוד מעריצה עשתה. הוא הצליח uh, uh, להביא את המילים, ה... גם אם זה מילים גבוהות, שהוא תמיד היה מתבטא בצורה מאוד מיוחדת ו... וברמה גבוהה, לקשר את זה איכשהו תמיד גם עם הישראליות שלנו, על גבול החוצפה המסוימת, ה... הישראליות העצבנית, היומיומית, וזה בעצם מה שגרם להרבה uh, זמרים או מלחינים לרצות uh, להלחין את השירים שלו. זה בעצם סוג של קירוב לבבות. Uh, אני אסכם לסיום עם סיטוט מספר במדבר. והאיש אשר הוא טהור, הוא בדרך לא היה וחדל לעשות הפסח, ונכרתה הנפש ההיא מהמה, כי קורבן אדוני לא הקריב במועדו, חטאו יישא האיש ההוא. גם שם בעצם מזכירים את האיש ההוא, uh, שמתקשר לחג הפסח, שלא uh, מכבר uh, סיימנו ואיכשהו חגגנו. וזה גם, uh, בראייה שלי, uh, גם אנחנו איפשהו פורקים כל עול. Uh, וזה גם שוב המקום שאנחנו נמצאים בו היום, הייאוש, הפילוג, השנאה המסוימת שיש בין מגזרים שונים. ואני חושבת שלמרות הכל, איכשהו מצאנו בתוכנו את מעט הכוחות שנשארו בנו, כדי כן לחגוג את חג הפסח, כן להזכיר את אלה שנפלו, וכן uh, לזכור כמובן uh, את אלה שאנחנו מצפים שיחזרו אלינו בקרוב. Yeah. תודה רבה. <אז> תודה רבה. אני רוצה להזמין את אריאל כהנא, פרשן ישראל היום, שיקרא את ציון תמתי מאת מנחם מנדל דוליצקי. שלום לכולם, ערב טוב. אני איש חדשות באמת, בדרך כלל יותר מאשר איש שירה, אבל אולי גם בגלל ה... ותק של הבמה המכובדת הזאת, אז eh, עלה בדעתי לבחור את השיר eh, "ציון תמתי", eh, ששמו הוא גם "אם eh, אשכחך במקור". שיר שאני גם מתחבר פה לקודמיי, גם מדבר eh, על הארץ שלנו, גם מדבר על מה שמאחד אותנו, אני חושב, ב, בעת הזו. Eh, וגם הוא שמע בבית ילדותי, בביצוע של הגבעת רון. ומדבר אליי, אליי עד היום. את השיר כתב מנחם מנדל דוליצקי, הוא כתב אותו כשיר געגועים לארץ, כי הוא לא היה פה, לפחות כשהשיר נכתב, ככל שלפחות למדתי, הוא היה בארצות הברית באותו זמן. בשיר משולבים אלמנטים כמובן מתהילים, אם אשכחך, אם אשכחך ירושלים, אני מיד אקרא את השיר. אבל גם ממגילת איכה, שהיא מגילת החורבן של בית ראשון, וגם מהגעגועים של המשורר יהודה הלוי לארץ ישראל, של לבי במזרח ואנוכי בסוף מערב, אני חושב שבשורות הקצרות שאני מיד אקרא, אפשר יהיה לשמוע את כל זה. אז שוב תודה על הבמה להיות כאן, על הנכונות להזמין אותי ולהיות כאן. Um, והערה האחרונה, אני מניח שמי שמכיר את השיר, מכיר אותו בביצוע של, של מלעל, כן? זאת אומרת, ציון תמעתי, uh, אבל uh, כי ככה היו מדברים אז, בעברה אשכנזית, uh, ברשותכם אני אקרא אותו בשפה של ימינו במלרע, נדמה לי שזה יותר נכון, אבל uh, אולי אפשר, אחר כך יהיה אפשר לשמוע. וכך הולך השיר, ציון תמתי, ציון חמדתי, לך נפשי מרחוק הומיה, תשכח ימיני, אם אשכחך יפתי, עד תאתר בור קברי עליי פיה. לא אשכחך ציון, לא אשכחך תמתי, את, כל עוד אחי, תאכלתי וסברי. ואת הכל אשכחה, את שארית נשמתי וציון, את ציון, תהי עליי. תודה רבה. תודה תודה רבה. אני רוצה להזמין שוב בבקשה את טלי קצף ואלכס גרוסברג, שיבצעו את השיר ציפור שנייה. מילים נתן זך, לחן מישה סגל. אם הייתי יודעת שאתה מקריא את השיר הזה, הייתי שרה אותו, כי אני כל כך, כל כך אוהבת אותו. אה, טוב, אני מקסימי אעשה את זה הקפלה, בשבילך. ציפור רבת יופי, הציפור But you'll אני רוצה להזמין את יורם ארבל, שדרן ספורט, שיקרא את מחיאות כפיים לביתר ירושלים מאת רוני סומק, שגם הוא נמצא איתנו כאן. ערב טוב לכולם. ספר חדש שיצא ממש לפני ימים אחדים, ספרו של רוני סומק, אש, כך נקרא הספר. האמת היא שקצת אולי מוזר לחלק מכם לשמוע שדר כדורגל קורא שירה, אבל הרבה לפני שהתחלתי עם הגולים, הייתי קוי, מגיש את התוכנית רגע של שיר פעם. מי שזוכר את זה, שנות ה-60 וה-70 בקול ישראל, וזה היה נהדר. אתה גם צבעת תאר... את השלכת בירות? גם צבעתי בש... את השלכת בירות, כל מיני דברים. כל מיני דברים. <coughs> סליחה. בחרתי שני שירים. למה בחרתי שניים? א', כי היה קשה לבחור, וב', בגלל שהם שירים קצרים. אז אני ברשותכם אקרא שני שירים. אחד מהם אולי ברוח התקופה, למרות שאם אני מבין נכון, הוא נכתב לפני השבעה באוקטובר. ואחד עם קריצה לעולם שבו אני מתפרנס. הלום קרב. אתה יכול להגיד שאתה מריח אבק שריפה גם כשאתה פורס לחם שלא שוכח כמוך את התנור בו נאפה. בדמיונך כל מיטה היא אלונקה, וכשאתה צועק חובש באמצע הלילה, נפקחות עיניך לעבר הלא נודע. לא כדורי קלצ'ניקוב פילחו את גופך, לא רימוני סרק וגם לא פגזי טנק מדושן עונג שנראה כמו הפילים בשיירות של אלכסנדר הגדול. האם לא ידעת שאתה לא יותר מסתם פטה מורגנה במדבר בו חשבת שגמלים ממלאים דבשת בדמך? הלוואי שתצמח לי עוד יד כדי שאוכל לתרום לך אותה. ושתחנוק בה אחת ולתמיד את התנים שלא מפסיקים ליילל אותך. הלום קרב. (מחיאות רוני סומק, שנמצא פה איתנו, אתה פה רוני? כן. חובב ספורט מושבע. וגם לפני שנה או שנתיים השתתפתי בערב של שירי ספורט וכדורגל של רוני. הפועל ירושלים היא תופעה. הפועל ירושלים היא תופעה. זו קבוצה שמתה בשעתו ופינתה את הבמה לביתה ירושלים, כולל החוליגנים שלפעמים מלווים אותה. אבל אז התאגדו אוהדי הפועל ירושלים, שאני עוד זוכר את הקבוצה בימיו של אלי בן רימוש והחבורה הזו, התאגדו והקימו את הפועל ירושלים קטמון. אף אחד לא נתן לזה סיכוי, ובכל זאת, הם הצליחו לתקוע יתד בליגה שלנו, והיא קבוצה מכובדת וטובה לכל דבר ועניין. מחיאות כפיים להפועל ירושלים. תענוג לראות שבארגזי שוק הפירות בפתח שער יפו מוסתרות בעיטות בננה, ששער העריות מועבר בחלום לגן החיות התנ"כי, ושבשער החסד נהדפת תמיד בושת הגול העצמי. תענוג שאפשר בדמיון לקרוע רשתות על גרבי זו שקרחה סביב צווארה חוטי שתי אדום וערב שחור. בצמר הצעיף של הפועל קטמון. תענוג שהמשחק לא מסתיים לעולם, כי דוד לא החליט אם הוא בת שבע או גוליית. שהפנתרים מג'ונגל מוסררה מסרבים להיות חיות מחמד, ושמחיאות הכפיים של נביאי העיר הן עדיין ביד אחת. תודה רבה לכם. תודה רבה. אני חייבת רגע לשתף במשהו בזיכרון אישי, אוקיי? כי עכשיו כשאתה אמרת רוני סומק, אז לי יש זיכרון מלפני כמעט 40 שנה. אוקיי? כשהייתי בתיכון, ואמרו לנו, יש לכם uh, מפגש עם משורר, וכאילו, אוקיי, שם, ו... שם, ויושבים כזה, ולא בא לנו, ופתאום נכנס משורר גבוה, חתיך, צעיר, <laughs> זה היה לפני שלושים ומשהו שנה, שנינו כבר לא צעירים, ונשמטה לנו הלסת, כי היינו מרותקים. אתה ישבת והקראת לנו שירים, והיינו מרותקים. אחרי המפגש הזה, אני התחלתי לקרוא שירים. ואני מספר את הדבר הזה, כי אני רוצה להגיד לכם, וצביקה, זה כנראה אחריות שלך. חייבים מפגשים עם בני נוער, כי הם לא יכולים לחשוב שיוניקורן של נועה קירל זה שירה עברית. הם, זה, זה, יש מספיק... שירה עברית שיכולה להיות מונגשת ולפנות לבני הנוער והעולם שהם חיים בו. זה לא יכול להישאר אי שם למעלה, כי בסוף זה הדור שממשיך, והוא חייב להתאהב בשירה העברית, כמו שאני התאהבתי, בזכות המפגש הזה. אז תדאגו שהדבר הזה יקרה בבתי הספר במפגשים עם בני נוער. אנחנו נמצא. Uh, אני רוצה להזמין את uh, ציפי uh, גון גרוס, שדרנית רדיו גל"צ, שתקרא את יונתן מאת יונה וולך. קודם כל, ערב טוב, ובאמת ברכה גדולה על היוזמה הזאת של צביקה ושל אגודת הסופרים לקיים את הערב החשוב כל כך הזה. אני בחרתי אחרי המון המון התלבטות. בין רחל ואלתרמן ו... ומשוררים נוספים שאני מאוד מאוד אוהבת. בסופו של דבר בחרתי בשיר הזה, יונתן, שכתבה יונה וולח, המשוררת המסקרנת, הסוערת, הכל כך, כל כך, כל כך מעניינת וחד פעמית. היא כתבה את השיר בשנת 1966, ותקשיבו לעוצמה ולמקצב לכל מה שהשיר הזה מציע. אני רצה לגשר והילדים אחריי. יונתן, יונתן הם קוראים, קצת דם, רק קצת דם לקינוח הדבש. אני מסכים לחור של נעץ, אבל הילדים רוצים והם ילדים ואני יונתן. הם כורתים את ראשי בענף גלדיולה ואוספים את ראשי בשני ענפי גלדיולה ואורזים את ראשי בנייר מרשרש. יונתן, יונתן הם אומרים באמת תסלח לנו. לא תיארנו לעצמנו שאתה כזה. וכהשלמה לשיר הזה, יונתן, בחרתי בעוד שיר קצרצר שמסיים את הספר הקטן הזה של הוצאת הקיבוץ המאוחד, "תן לה מילים לעשות בך". והשיר אומר, אני בודד, צעקתי לכל רוחות השמיים. אני בודד, צעקתי לכל הכוכבים. אדונים, נשים, גברים, רבותיי, בואו לבקר אותי, אני בודד עד לב השמיים. בואו לשבת איתי, דברו אליי, ספרו לי על עצמכם. בואו, אני בודד. תודה רבה לכם. אני רוצה להזמין בבקשה את מאיה מעוז, שחקנית תיאטרון. היא תגיד לנו מה היא תקרא. שלום, אני מם מאיה, מה נקרא? שין שפרה. היה פה מחטף, כל אחד הגיע עם אינפוט אישי. הוא בחר לעצמו, אני לא בחרתי, צביקה בחר לי, אבל הקשבתי ברוב קשב לקוראים הקודמים. ובכל זאת מילה אישית מדברים ששמעתי, בעיקר של העורכת דין המקסימה הזאת, איך קוראים לך? ענבל. Yeah. כי בפעם האחרונה שהייתי פה עם צביקה וקראתי, זה היה מאוד קרוב למוות של אבא שלי. ופתאום... הייתי בשוק כשאמרת שזאת הייתה הבחירה שלך, כי כשהורידו את הארון של אבא שלי לאדמה, זה השיר שהשמיעו. איפה ישנם עוד אנשים? ואין. אז שין שפרה. והאמת, אני מודה לך, כי הכרחת אותי וגרמת לי להכיר מישהי שאני לא מכירה, והעשרת אותי. שוב, שוב נעלמת על חטא שחטאתי לפניך בבלי דעת. לא השארת מספר טלפון ולא כתובת מגורים. חיפשתי בכל המלונות, מטבריה ועד אילת, ולא נמצאת ברשימת האורחים. מה פתאום הופעת <עכשיו>, עכשיו ברחוב ביתנו הישן? פניך אשם לחייך מכוסות זיפי זקן. ואני קראתי ברך. בלי בושה, באמצע הרחוב, מתחננת. שוב הביתה? שוב? למה בכלל הופעת, אם לא כדי להבריך אותי לפניך, מתחננת? ואחיותיי במרפסת הגדולה בכל אחד, תני לו לא ללכת. תני לו לא ללכת, שילך. שילך ולא ישוב. חלק ב' יורם, אתה בסדר? שמיים? רוחצת את גופך הילדותי, המיוסר, שמות העורף באמבטיה, ושואלת את עצמי, מדוע חזרת? מדוע? אם לא כדי לראות אותי שוב שפלת ברך ורוח, ואז תתנפח גבריותך כמו תפרחת סחלב סגול, כרגיל, אשמה לך על חטאיך. הדס שטייף, כתבת משטרה, גל"צ, תקרא את צל אש של רוני רז... ש... סליחה, של חגי רזניק. <אח> טוב, מכירים אותי בעצם מהרדיו אה, כמי שמשדרת מלחמות ועבריינים אה, ועל עבריינים ופשיעה ומטרידים מינית. זהו. ורותם, אה, היי, גם אני גדלתי בדגני א'. גם, בית גני א'. ומאז שאני זוכרת את עצמי, ילדה בכיתה ג', קראתי שירה. אני דיסלקטית, אני דיסגרפית, פעם לא ידעו מה זה, התמודדתי עם זה מאוד קשה, אבל שירה, זה היה המפלט שלי. כתבתי שירים עד היום. <ע> <ע> ו... אני קוראת שירה. אני, אחד השירים שנורא רציתי למצוא ולא הצלחתי, ושרון יודעת, זה שיר שמתחיל בילד שלא נולד שב ובוכה בניו ובנחה כל לילה. השורות האלה נחרטו בי, הם נכתבו במלחמת יום הכיפורים. הייתי אז תלמידה בתיכון, וקראתי את זה בעיתון, וחתכתי וגזרתי ושמרתי, וזה נעלם. אני בחרתי דווקא שיר, סף, לקרוא שיר מספר שירה של חגי רזניק. חגי רזניק היה אה, ילד אה, מוכה שגדל ברחוב ארבע שנים, מגיל שמונה עד גיל שתים עשרה, נאסף על ידי משרד הרווחה ונשלח לקיבוץ רביבים. שם הוא גדל. לימים תעשו בהמשך גוגל ותראו לאן הוא צמח ולאן הוא הגיע. גילוי נאות הוא האבא של הנכדים שלי. והסיפור שלו הוא סיפור כל כך קשה, עד שלמרות שבתי התגרשה ממנו, אני אימצתי אותו כבן. הוא גם כותב בספר לאימא הדס, שאין שנייה לה. אז אני גם עושה דברים אחרים חוץ מאשר... לספר, זה הספר החמישי שלו, הוא קרא שבר, ומה יותר מתאים בימים אלה מאשר לקרוא שיר מתוך ספר שנקרא שבר. והשיר נקרא צל אש. צל אש מרצד בצד המדורה. צל אש נמחק ומתגלה, ומתגלה מראה נורא. זעקות שבר עולות עם עשן המדורה. הבהובים אדומים מחליפים את אורות השמחה. צל אדם נשקף באמצע הדרך. צל של דמות מחפשת ערך. האובדן לא נתפס. השמש יורדת. הצל למחסה נכנס. אם הייתי צריכה לנתח את השיר, יש לי אה, הרבה מה לומר עליו, אבל זה בערך. וכיוון אה, שכך, החלטתי גם אה, להקריא מתוך הזיכרון שיר שכתבתי בכיתה ה', hey", קצר. והשיר נקרא... הוא לא מתוך הזיכרון, מצאתי אותו. אמא, כמה שהשם חם, את בי קרה. אמא, כמה שהשם אומר, את בי דמומה. מתה. אלייך, אמא, אין מילים. את בי זונה. ילדה בכיתה ה', hey, תודה רבה. אני רוצה בבקשה להזמין את מאיר רוזיאל, עיתונאי, עיתונאי במעריב וסופר, שיקרא את אז אמר השטן, מאת נתן אלתרמן, מתוך הדובר, אה, שניים, נכון? שניים ברצף, וגם את הדובר מאת יהודה אלחריזי. כן, נשאיר הדובר. אז זהו, בסדר, אני אגוון, אני אגש למיקרופון הזה, ואני אנצל אותו. תראו ה... הכיף להיות פה הערב הוא כיף באמת מיוחד. שמענו פה דברים יפים, ואפילו שיר חדש מפתיע, הדס, שצריך לתת לו הד, לפי דעתי. הוא לא צריך להישאר בטלפון שלך. תראו, השירה העברית התחילה עם אופנת האנחנו, אנחנו, אנחנו. היא המשיכה עם אופנת האני, אני, אני. עכשיו נמצאת בשלב של אופנת האחר, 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 ההם, ההם, ההם. אבל אופנות באות ואופנות הולכות, והשירה העברית היא בת מאות שנים, והיא חיה כל הזמן, ולכן החלטתי להתחיל בשיר של יהודה אלחריזי, שנכתב לפני 800 שנה, הוא חי בספרד ב-1170. בערך, נגיד, הוא נולד, לא יודעים בדיוק תאריך, אבל אלה הם השנים. שנת 1215 הוא גם היה פה, בארץ ישראל. אולי הוא עבר פה באזור בית הסופר, אנחנו לא יכולים לדעת. זאת ארץ שיש לה היסטוריה ארוכה של יהודים שחיים בה ועוברים בה. עכשיו, השיר הזה שאני אקרא, הדהים אותי, כי זה שיר שמסביר איך לכתוב שיר טוב, והוא... הוא כל מה שכתוב בו טוב עד היום. הוא מציב שבעה כללים, אני לא אקרא את כל, כל, כל הכללים, יש בו גם קצת הומור, ויש בו גם ביקורתיות חריפה ועוקצנית כזאת, ואפילו טיפה קטנה של רשעות שהייתה מת... הופכת את יהודה אלחריזי למתאים להשתלב בתקשורת גם. הייתי מלמד אותו בכל חוג לכתיבה יוצרת, למרות שאני לא יודע איך לומדים כתיבה. בחוג, אבל הוא מציב דרישות של לא כל משורר יכול לעמוד בהן, למשל במשקל וחרוז. טוב, אקריא אותו, בקיצור אקריא אותו באותה עברית שבה השיר נכתב לפני בערך 800 שנה. זו עברית שאנחנו מבינים עד היום בלי שום צורך ושום כוכבית. יש שם שבעה תנאים, כאמור, איך לכתוב שיר טוב. התנאי הראשון צריך למשורר לברר מכל שיג דברי שירותיו ולהסיר כל מילה זרה ממילותיו. פן ידמה למשוררי יוון אשר ימלאו בשיר, בשירים מילה זרה עם מילה יקרה ויחבירו ציצים עם קוצים ופנינים עם אבנים ודרים עם דרדרים ועל כן כל שירותם משונות והשפה רפה והלשונות שונות. התנאי השני צריך למשורר לשמור משקל עשיר ותנועותיו ואל יוסיף ואל יגרע על משקל אמרותיו. פן יהיה כמשוררי דורנו אשר משקלי שיריהם שבורים, פעם חסרים ופעם יתרים, ולא ישימו לב למשקל ולא ידעו אם יכבד או יקל. אני אדלג ואני אגיע לתנאי השישי והשביעי. התנאי השישי זה תנאי מאוד מאוד קשה. צריך למשורר בהשלימו שירתו לבל ימר, ימהר להראותה עד יברר אותה ועד ישאיר חל עליה וטומאתה בשוליה רק יעביר ממנה כל התוליה ויסיר כל בדיליה פן ידמה למשוררים הזכלים אשר בטרם ישלימו השירה יגלוה לפני קהל ועדה ומזימתם בטרם תחיל ילדה. והכלל השביעי, והוא עוד יותר קשה, צריך למשורר לבחור משירתו קצתה, וישליך קצתה, ויבחר לו מן החמישים, שלושים, ומן השבעים, ארבעים, ואז תהיה שירתו נקייה, ככלה יפהפייה. טוב, לא, לא יפה תגידו, לא. לא חכם, לפני 800 שנה, עד היום, כל, וגם השאר הכללים נהדרים. טוב, אני רוצה להגיע לשיר, מאוד מאוד חשוב בעיניי, מאוד מאוד חשוב בעיניי. שיר שכתב נתן אלתרמן בשנת 1970, זו השנה שבה הוא גם נפטר. שלוש שנים אחרי מלחמת ששת הימים, ויש לזה משמעות בשיר הזה, כי אז כבר התחילו כל הוויכוחים שאנחנו מתווכחים איתם, אותם עד היום. והוא כתב את זה כשירו האחרון. זה שיר קצר. אז אמר השטן, ככה הוא נקרא, אז אמר השטן, הנצור הזה, הנצור הזה זה אנחנו, זה עם ישראל. אז אמר השטן, הנצור הזה, איך אוכל לו? איתו האומץ וכישרון המעשה, וכלי מלחמה ותושייה ועצה לו. ואמר, לא אטול כוחו. ולא רסן השים ומתג, ולא מורך אבי בתוכו, ולא ידיו ארפה לא כמקדם, רק זאת אעשה. אה מוחו, ושכח שאיתו הצדק. כך דיבר השטן, וכמו חברו שמיים מאימה, בראותם אותו בקומו לבצע המזימה. תודה רבה. רבה. אני רוצה להזמין את יוסי אלפי, משורר ואיש תיאטרון, שיקרא את השיר ש... שהוא תרגם, הספד אפיטאף, uh, מאת המשורר פיטר סינפילד, כן? סינפילד. סינפילד, אוקיי. אני הולך להגיד משפט שאולי לא תאמינו לי, אבל אני מאוד מאוד מאמין בשלום. ואני מאמין בשלום, הרבה שנים. פעמיים חשבתי שזה הולך לקרות. בשנת 1970, באזור הזה של שנת 1970, כשרקדנו עירומים על הבמות במחזמר שנקרא קפוץ, חשבנו שהנה אנחנו היום עושים בישראל מהפך. אנשים יבינו שאנחנו לקראת שלום. היינו כל כך קרובים לזה. פעם שנייה זה כשרבין נבחר ואמר אני אנווט ואני אוביל וחשבנו והתרוצצנו ברחובות ליד מלון דן שם ואמרנו אה ah, הנה זה בא הנה זה בא הנה זה בא ואומנם קרו דברים והתחילו לקרות דברים ואנשים כבר אמרו הנה זה בא זה אומנם בא והקמנו אפילו ארגון חדש שנקרא ארגון בני אברהם אנשים טובים היו בארגון הזה ביניהם ערפאת, המלך חוסיין, שר החוץ המצרי, ועוד הרבה אנשים טובים, והתרוצצנו בעולם, חושבים, הנה זה בא, הנה זה בא, הנה זה בא. וככל שאני רואה את החיים היום, אני רואה שהמלחמות מנצחות, אבל אין אופציה אחרת לנצח, כי האופציה היחידה לניצחון הוא השלום. ו... בימים של שנות ה-70, כשהיינו היפיז וחשבנו שאנחנו הולכים לשנות את העולם ואנחנו נהיה אחרים ולא נהיה כמו אלה שהיו לפנינו, קם אחד מאנשי להקת קינג קרימזון, קינג קרימזון זה קראו לזה בעברית מלך הארגמן, וכתב את השיר הזה, שמהיום שהמלחמה הזאת התחילה חצי שנה, אני קם בבוקר עם השיר הזה בראש, ואני הולך לישון עם השיר הזה בראש, ואני מבלבל להרבה אנשים שבאים להתארח אצלי, יש לי עדים על כך, שאני קורא להם את השיר הזה בשצף קצב והוא לא בעברית, הוא באנגלית. וזה חלק מהעניין הזה של האמונה בשלום, כי היוהרה הזאת של לחשוב שרק אנחנו יכולים בשפה שלנו לנצח, לדעתי זה כבר לא נכון. זו יוהרה. והיוהרה הזאת הובילה אותנו למה שאנחנו נמצאים בה היום. לפני המלחמה הזאת הייתי על הבמה מספר ימים ואני אמרתי אני רוצה לקצר את הפסטיבל, הפסטיבל היה אמור להסתי... להסתיים ב... בסוכות, בכל... בשמחת תורה, ואמרתי אני מקצר. שלושה ימים קודם, די, לא צריך. אמרו לי, אתה מטורף, בוא'נה, אנחנו נפסיד המון כספים. אמרתי, לא, לא מעניין אותי עכשיו הכספים, אני רוצה לקצר, הולכת להיות מלחמה. אז אמרו לי, מאיפה אתה, מאיפה השטויות האלה? קיצרנו את הפסטיבל. אחד האירועים האחרונים בפסטיבל הזה היה סיפורים ממלחמת יום הכיפורים. והאירוע נגמר במחיאות כפיים של האנשים, והקהל נהנה, והוד והדר. ואמרתי, אנחנו כאן, על הבמה הזאת, רק בגלל היוהרה. ביוהרה שהובילה אותנו אל מלחמת יום הכיפורים. רק דעו לכם שאנחנו לקראת מלחמה בעוד כמה ימים. וזה בגלל היוהרה. ואמרו לי, ויש את זה מוקלט, כך שאם אתם חושבים שאני עכשיו מספר לכם סתם סיפור, הסיפורים היום זה חלק מדעי כבר מהחיים. אנחנו הולכים לקראת מלחמה והיוהרה עדיין לא הסתיימה. אנחנו עדיין ביוהרה, ואנחנו נשלם על כך הרבה יותר ממה שלנו ביום כיפור. אשתי לא רצה לדבר איתי אחרי הערב, הזה, היא אמרה לי, למה, למה אתה מקלקל? למה? למה? היה כל כך יפה, כל כך, כל כך, הגיבו כל כך טוב, מה אתה מקלקל? אמרתי, טוב, אמרתי, סליחה. ו... וכשהגענו וכשיגיע... כבר לזה שערכנו את התוכנית לטלוויזיה, כבר הייתה מלחמה. והעורך אמר לי, תגיד, אתה אמרת את זה לפני המלחמה או אחרי המלחמה? אמרתי לו, אמרתי את זה כמו שאתה רואה, זה התאריך הוא אחר. אז אני רוצה לקרוא לכם את השיר הזה, ואני מתנצל בפני העברית, עם כל זה שאני מאוד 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 עברי. The walls on which the prophets wrote is cracking at the seams upon the instruments of death the sunlight brightly gleams. When every man is torn apart with nightmares and with dreams, will no one lay the laurel wreath as silence drowns the screams? Confusion will be my epitaph as I crawl a cracked and broken path. If we make it, we shall all sit back and laugh. But I fear tomorrow I'll be crying. Yes, I fear tomorrow I'll be crying. Between the iron gates of faith, the seeds of time were sown and watered by the deeds of those who know and who are known. Knowledge is a deadly tool where no one lays the rules. The fate of all mankind, I see, is at the hands of fools. בתרגום מאוד חופשי, תרגמתי את זה לכבוד המפגש הזה. הכותל עליו כתבו הנביאים נסדק בין התפרים. מעל מכשירי המוות קרני השמש מאירים. כשכל אדם נקרע לגזרים בין חלומות וסיוטים, האין מי שיניח את זרע הדפנה כשהדממה מטביעה את הזעקה. בלבול יהיה הספדי. על דרך חתחתים תהיה זחילתי אם ננצח או נתרגע כולנו ונצחק בקול, אך אני חרד כי מחר אבקה בכימר. בנות לשערי האמונה מברזל זרעי הזמן נת, נתפרו, והושקו במעשיהם של היודעים ויודעים וידועים. ידע הוא חבר ממית, אם אין מי שחוקק חוקים. גורל כל בני אנוש לדעתי ובידי טיפשים. והאיש הזה לא היה ישראלי, והוא כתב שיר הכי ישראלי שיש. אני מודה לכם על הסבלנות. אני שוב מאיה, אקרא שוב שין, שפרה. כבר אישה מזדקנת, גבר מזדקן, הוא כבר אינו יכול לפלוש אליה, והיא כבר אינה יכולה להתפלש למענו. אישה מזדקנת וגבר מזדקן יכולים להתקרבל כמו גורים, להקיף זה את זו בקשת, סתם, להחזיק ידיים, לאהוב. משי. משי, לחשת לי. משי. אצבעות משי. עכשיו אני שוכבת על צידי, בתנוחת עובר, אסופת ברכיים. כף ידי השמאלית חופפת את כף ידי הימנית, ואצבעותיי ממששות אבן. זוכרות? משי. משי. מאיה מעוז, שחקנית תיאטרון. איזה כיף זה ששחקנית תיאטרון מקריאה שירה, איזה אושר בעין זה. תודה לך. ביום חמישי הבא, שזה ה-9 לחמישי, באולם הזה יתקיים בהנחלתה של שמרית אור, אה, אירוע לציון ימי הזיכרון. יש לנו שניים ככה על האש. שחקנים יקראו קטעים מיצירתו של אביה, יעקב אורלנד, יום תל פאחר, ובערב הזה השתתפו לוחם גולני שהיה מ"מ בתל פאחר ואנשי, ואנשי ספרות. אז אתם מאוד מוזמנים, וכמובן להזמין עוד אנשים שאתם מכירים. ועוד דבר חשוב, ננצל את הזמן הזה. אני רוצה להזמין את כולכם... בסוף הערב הזה, שזה ממש עוד מעט, לרדת לתערוכת הצילומים הנפלאה שנמצאת פה למטה. זו תערוכה שיזמה אגודת הסופרים בניצוחם של יושב, ראש, יושב הראש צביקה ניר והמנכ"לית נירה תובל. התערוכה היא של הצלם המחונן גיא גלעד. אני... לא הייתי עדיין, אבל שמעתי דברים מדהימים. גיא גלעד, זיכרונו לברכה, נפרד מאיתנו. ההורים שלו נמצאים איתנו והם אה, מצפים לכם בתערוכה. אה, והתערוכה הזאת זוכה להצלחה אה, מאוד גדולה עם כבר 4,500 איש שביקרו בה, אה, כולל עוצרים ומרצים מבצלאל ואנשי אומנות ותרבות בכירים שהשאירו אה, חותם בעל פה ובכתב מתוך התרשמות. אה, אחד מהם, אגב, שהיה שם, היה אה, יוסי אלפי, שכתב, אם יורשה לי לצטט, יש צילום שהוא תמונה, ויש תמונה שהיא שיר, ויש תערוכה של תמונות על הקיר. ספר שירים הנובע מכל פינה, חוויה גדולה. אז, אז מומלץ בחום. הוריו אה, של גיא, מירי והוד נמצאים פה, והם הם יפגשו אתכם בתערוכה. לא תצטערו. אין לי עוד הודעות, אז השאלה אם הם מגיעים או שאנחנו נזמין את טלי קצף, כן? מעולה. אז טלי ואלכס, אתם, אתם מוזמנים לשיר את ה... את... יש לי סימפתיה, נכון? מייר, מילים, מאיר ויזלטיר, ולחן, שלמה גרוניך. טוב, כמובן ש... שחר, אני צריכה עוד טיפ-טיפון את ווליום, אבל אני לא שומעת כלום. קיצר, כולם עצמנים לשיר, בואו נסיים את הערב בנוט קצת יותר קליל ו... וכיפי.

יש לי סימפתיה לאנשים שמתרגשים בתל אביב יש לי סימפתיה לאנשים שמתרגשים בתל אביב היא בלתי מרגשת, אך נואשת, יש לי סימפתיה לאנשים מתייאשים בתל אביב יש לי סימפתיה You're yes, a sympathy, you're yes, a sympathy, you're yes, a sympathy, you're yes, a sympathy. C'est du halibut et la vie mère. Mais... תודה רבה. תודה רבה לטלי קצב. תודה רבה לאלכס. ולאלכס. גרוזברג, נכון? אני אומרת נכון? גרוזברג. טלי קצב. אני לא אספר שחזיתי את המלחמה. גם זה מוקלט. יומיים קודם. שוב משורר שאנחנו פחות שומעים עליו, ט' כרמי. יקיצה. בואי, העבירי את ידך על פי, אני אינני רגיל באור הזה. אתה לפית אהבתנו, סחור ואפלות, ולא תחתי, פנייך מסבירות לי את ידיי, מה אבין באור? קומי, העבירי את ידך עליי, שנתי, בסוגריים, מה השעה? חבקה את ילדותך, עשר בין ים ללילה, חצות ביני לבינך, שבע בין חרקי השחר. הו לא, אינני רגיל באור הזה, הבא לפקוח את עיניי כחרירים קרים. במאוזני הכוונת אשכול את עברוני ופחד אפרך, קומי. העבירי בידך. פנים אל פנים, האם עוד יהיו לי? אני עלול לשתוק או לדבר. בואי, העבירי את ידך על פי. אני אינני רגיל באור הזה. אז אור הלר כבר איתנו, וכתב לענייני חדשות ערוץ 13. מיד הוא מגיע. לענייני צבא וביטחון. נכון. שלום לכולם. כן. טוב. אז להקריא את שניהם? אוקיי. בחרתי שניים של יהודה עמיחי, שמתכתבים עם המציאות. אלה היו ימי חסד. יהודה עמיחי. אלה היו ימי חסד, שמעתי פעם אומרים, בימי בדידות וצער, ברחוב של חורף. גם לימי חסד צריכים לפחות שניים, נותן החסד והמקבל אותו. כשהם נפרדים, גם החסד לא נשאר או נשפך לרחוב, כמו משבר צינור. דתות לא עושות חסד. הן רק מזכירות זמן ריק, בפעמון, בקריאת מואזין, בצופר ובשופר ובנקישות בדלת, בימי סליחות. את האלוהים אינן יכולות להזכיר ולא את חסדו. מיום שבטלו הקורבנות נשאר כל אחד עם עצמו להקריב. תודה. זה לא אני כתבתי, זה יהודה עמיחי. אני רק בחרתי. והשיר השני, קוראים לו ילדי נודף שלום, של יהודה עמיחי. ילדי נודף שלום, כשאני רחון מעליו, וזה לא רק ריח הסבון. כל האנשים היו ילדים שנדפו שלום, ובכל הארץ לא נשאר אף גלגל תחנה אחת שהסתובב. הו הארץ הקרועה כבגדים שאין להם תיקון, אבות קשים ובודדים, גם במערות המכפלה דממה חשוכת בנים. ילדי נודף שלום, רחם אמו הבטיחה לו מה שאלוהים אינו יכול להבטיח לנו. <אז> ורק היה נשאר... ורק היה נשאר לשאול מה יהודה עמיחי היה אומר על מצבנו כן. אני, שלום יוסי. זהו, לא? עוד שיר? רגע, היה לנו הכל, קראתם? היה לנו את של נתן יונתן. לא קראתם? אוקיי. Okay. היה לנו הכל של נתן יונתן. היה לנו הכל, מדבריות, ארץ לא זרועה ושורפת, אבל לא יישכח איך בין סלי הערוץ נדהמה כלנית אדומה, ואזוב רך איך נאחז בסבך הלחות הקרירה שאגרה בשבילו אבן בוכה. בחשכת המערה ומלכי האשלים והעד שעלה מכבשני סדום ועמורה. ישמור האל את המקומות והשמות, ואת מעט הכוח שישמור לגמור את המפה בתוך האור. ומי שבאחרית הימים יגלם עינינו עפר, יוכל לומר, היו להם מדבריות וחבלי ארץ, הייתה להם כלנית בוערת, מים, מפות לחם, ודרך ארוכה ללכת. היה להם הכל, אבל הזמן בכליהם פתאום אזל. תראו איך כל השירים האלה מקבלים משמעות אחרת. תודה רבה, תודה רבה שהזמנת אותי. אני חיפשתי משהו שיגיד משהו. על uh, המציאות uh, מצד משוררים שמזמן לא חיים, אבל הם כל כך נטועים בעברית ובישראליות, ולצערנו וב, המצב שלא השתנה באופן מהותי מאז שהם כתבו ונצרבו uh, באש המלחמה, ואני חושב שהם לא יכלו, היו לדמיין מה יקרה כאן במדינה. ואנחנו כל כך זקוקים להם. ליהודה עמיחי, לנתן יונתן, והם לא איתנו יותר. תודה רבה, חברים וחברות. תודה. אני רוצה להודות, נכון? אנחנו... אוקיי. אז קודם כל, תודה באמת לכל מי שהיו כאן. תודה למי שהגיעו אה, והקריאו, וגם למי שרק הקשיבו אה, וחלקו איתנו את הערב הזה. אה, תודה רבה לצביקה ניר, יושב-ראש האגודה, לנירה טובל, למנ... המנכ"לית, לצוות, אה, אלה, חווה ושחר, לשרון מרוז, אשת יחסי הציבור על היוזמה, ולטלי קצף ואלכס ואל... גרוזברג, אה, שביצעו את השירים היום. אה, שיהיה לכולכם אה, ערב רגוע ונעים. תודה רבה.